שלום לכולם. אתמול דיברתי עם אחד מהניצונים של הטבח שקרה במסיבת נובה בדרום. והוא אמר לי שהוא חושב שכדאי גם לעשות תוכן שהוא קצת יותר קליל וקצת יותר נעים. קצת לנקות את הראש בתקופה הזאת. ברור שכולנו עוברים תקופה ממש קשה, ובמיוחד מי ששרדו משפחות של הרוגים וחטופים. מדינה במצב ממש ממש קשה, וגם אני וכנראה שגם אתם. אז בואו רגע גם נכיר בזה שהמצב הוא לא קל. אבל בכל זאת הוא ביקש ממני להכניס באמת תוכן יותר קליל. אז אני רוצה היום קודם כל להראות לכם פה את הצמחים של חמי. אני כרגע לא נמצאת בבית, אז אין לי סחלבים להראות. אבל תראו איזה יופי יש לו פה. חצילים, שאולי כדאי כבר לקטוף אותו, הוא נראה בשל. עדיין לא בשל. יש פה פלפלים, יש פה איזשהו פלפל קצת מוזר. אבל אפשר לראות פה את הפרחים האופייניים של הפלפל. והיו לו גם עגבניות שאתמול הוא כבר כתב אותן. בקיצור, זה ממש ראוי להערכה, כי אני ניסיתי לגדל צמחים כאלה ואני אף לא מצליחה באופן מפתיע. אז בעצם רציתי לדבר איתכם על העובדה שעכשיו מתחיל כבר החורף. כלומר, זה עדיין סתיו, אנחנו עדיין מרגישים את זה בתור סתיו, אבל ממש עכשיו צריך כבר לזרוע את הצמחים של החורף, בין אם זה פקעות או זרעים. בעצם לוקח הרבה מאוד זמן עד שצמח מגיע ממצב של זרע עד למצב של צמח בוגר. אז בעצם עכשיו זה הזמן הנכון לזרוע או לשתול פקעות. גם אם אתם לא בבית או אתם צריכים איזושהי פעילות הסחה, אז באמת זאת פעילות ממש ממש טובה שקצת תיתן לכם מנוחה מהשגרה של החדשות או מהמחשבות על מה שקרה. אז זהו, אני ממש ממליצה. ואם אתם צריכים כל דבר, עזרה, למצוא זרעים או פקעות או כל דבר כזה, אז ממש בכיף אפשר לכתוב לי ואני אשתדל לסייע כמה שאני יכולה. תראו איזה פרח יפה. זה הפרח של חציל. יש פה עוד חצילון קטן. נכנס לפוקוס. הנה, רואים? והפרח עדיין מחובר אליו. אז בואו נסיים עם הפרח של החציל. אני רוצה לאחל לנו שיהיו לנו ימים יותר שקטים ויותר טובים. אני מבקשת גם שתטפלו בעצמכם, כולם, גם אני, גם אתם, גם מי ששרד, גם מי שיש לו משפחה חטופה, וגם מי שלא. זה פשוט כל כך חשוב. אנחנו עוברים תקופה מאוד קשה ואנחנו נעבור את זה, למרות כל הקושי. אבל אל תשכחו את עצמכם בדרך. ואני מקווה שנתראה באמת בימים יותר טובים. ביי.